היי חברים, תודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז היום אני מקווה שאתם רואים את זה על המסך שלכם. אני מצלמת לכם את הפתיחה והסיום של הסרטון עם המצלמה שלי. אז בתור התחלה אני רוצה להודות ללירון, שיש לה ערוץ ביוטיוב, שאני לא בטוחה איך אומרים אותו נכון, אז אני אשאיר לכם קישור לערוץ שלה למטה, שעזרה לי באיזה משהו קטן עם המצלמה, ואני ממש רוצה להודות לה על זה. אז אני מקווה שאתם רואים את השיפור של האיכות במסך שלכם. מה שהכנתי היום זה את העוגה הכי אהובה על אבא שלי, זו עוגת ביסקוויטים. אז אם אתם רוצים לראות איך אני מכינה את עוגת הביסקוויטים, תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה את עוגת הביסקוויטים שלי בלקחת מיכל של שמן מתוקה ולשפוך לקערת המיקסר. אני בעצם מתחילה להקציף את זה במהירות יחסית מהירה, ובינתיים אני מוסיפה כוס חלב תוך כדי הקצפה אל המיקסר. אחרי שאני מוסיפה את כוס החלב, אני מוסיפה מיכל של אינסטנט פודינג. אני בבית, כאילו אנחנו קונים את המיכל הגדול, אז אני יודעת כמה הכמות של מיכל אחד קטן של אינסטנט פודינג, בגלל זה אתם רואים את זה בכוס. בעצם כשאני מוסיפה את המיכל של האינסטנט פודינג, אני מורידה מעט את המהירות, אחרת פשוט יהיה לכם ענן עצום של אינסטנט פודינג בבית. אז תורידו את המהירות, ואז שכל האינסטנט פודינג נטמע בתוך התערובת, תגבירו אותה. אחרי שיש לי כבר קצפת יחסית יציבה, אני מוסיפה מיכל אחד, כאילו 250 גרם גבינה לבנה, ובעזרת הלקקן שלי מערבבת את זה לאט לאט לתערובת חלקה. בינתיים זה יושב בצד. אני לוקחת קערית שביסקוויטים ייכנסו אליה, ומוסיפה כפית וחצי של קפה. ואז אני מוסיפה כוס מים, ותראו מה קורה, כל המשטח עבודה שלי מתמלא בקפה, בגרגרי קפה, אז זה היה ממש מצחיק, אז עשיתי לכם את זה בהילוך איתי. בקיצור, אז אני מוסיפה מים, זה כמו להכין קפה רגיל, ואז בעצם אני מערבבת את זה, והנה קצת מאחורי הקלעים של הניקיונות, שיהיה לכם סרטון שנראה טוב. בעצם אני לוקחת ביסקוויטים, להגיד לכם כמות, אני לא יודעת, כי זה באמת תלוי בגודל של התבנית שאתם בוחרים. אתם יכולים לקחת ביסקוויטים חומיים, גדולים, קטנים, מה שבא לכם. אתם רואים, אני מערבבת כאן 1000 סגנונות ביחד, כי זה הכי טעים לדעתי. הדבר היחיד שלא תוכלו לעשות כאן זה לקחת ביסקוויטים מפוררים או אתם יודעים, פירורים של ביסקוויטים. זה לא יעבוד. אך ורק ביסקוויטים גדולים או קטנים, כאילו אבל אתם יודעים, ביסקוויט שלם. בעצם אני מוסיפה מחצית מהקצפת שלנו ומשטחת אותה על הביסקוויטים. כששיטחתי את כל הקצפת אני מוסיפה עוד שכבה אחת של ביסקוויטים. כן. מוסיפה לך שכבת ביסקוויטי ומוסיפה את שארית כל הקצפת. בגלל שיצא לי כאן טיפה יותר קצפת ולא היה לי חצי שווים, אז בהתחלה שיטחתי בעזרת לקקן, ואז עשיתי עם פלטה מדורגת, שבעצם תיתן לי את השכבה הכי חלקה שיש. מה שעשיתי עכשיו זה חתכתי נייר אפייה בצורת לב, ומעל בעזרת קולפן אני מקלפת גם שוקולד מריר וגם שוקולד לבן. אני חושבת שאומרים מקלפת. בקיצור, בשלב מסוים כבר סיימתי, יש לי מספיק שוקולדים ואני מורידה את נייר האפייה. אז זהו, תן. אז תודה רבה לכם שצפיתם, אם אהבתם אל תשכחו להשאיר לי לייק ולכתוב בתגובות למטה. מה שראיתם שעשיתי עם הנייר אפייה, זה אני הולכת לצלם לכם כבר על זה סרטון חדש, תראו איך אפשר לקשט עוגות ככה. זהו בגדול, אל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, ודף האינסטגרם והפייסבוק של הערוץ כתובים לכם למטה. אז שיהיה לכם שבת שלום, אני אוהבת אתכם המון ונתראה בסרטון הבא. ביי!